שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו נמצאים עמוק בתוך משבר הקורונה, אני מקווה ששלום לכולכם. אנחנו נמצאים שבוע ויומיים לאחר ההתהפכות של גנץ והזחילה שלו אל ממשלת הנאשם בפלילים. כותרות המבזק הזה, אנחנו הולכים לפרק שני שקרים רווחים בימים אלה. אחד, שקר, ממשלת חירום קורונה. שקר, אנחנו מיד נציג ונפרק איך מנסים להתל בנו ולטמטם אותנו תחת הכותרת ממשלת חירום קורונה. השקר השני, שמירה על הדמוקרטיה. אותה התחייבות של בני גנץ ושל חבריו, חברי חוסן לישראל, כחול לבן, לשמירה על הדמוקרטיה, בין אם הם זוחלים לביבי ובין אם הם לא. אנחנו מיד נעמוד ונראה כיצד לא רק שהם לא שומרים על הדמוקרטיה, אלא אם הם ימשיכו בכיוון שבו הם צועדים, הם ידרדרו. את אז שני שקרים, נפרק את שניהם ולקינוח אנחנו נציג מה כן אפשר לעשות ואיך לא מאוחר עדיין לתקן ואיזה קלף הם עוד מחזיקים ביד ובו הם יכולים להשתמש. אז מתחילים. נתחיל. ממשלת חירום קורונה, אוקיי? אם זאת הייתה ממשלת חירום, הייתם מצפים שאנחנו נראה אותה מוקמת מאוד מהר, כי המצב הוא חירום. אם זאת הייתה ממשלת חירום, היינו מצפים שבעלי התפקידים יהיו בהתאם לממשלת חירום. אם זאת הייתה ממשלת חירום, היינו מצפים שהמבנה שלה יהיה חירום, היינו מצפים שכל המהות, שכל הדבר הזה, יאותת לנו שאכן מצב חירום. אבל מה אנחנו מגלים? אנחנו מגלים שתחת מעטה של חירום, הממשלה הזאת לא מוקמת. אנחנו מגלים שהולכים... ועושים את זה מאוד מאוד לאט, אתמול דווח על ידי כתבים פוליטיים שיכול להיות שאותה ממשלת חירום, חירום, כן, לא תהיה עד פסח ואולי גם בכלל גם לא אחרי פסח ואולי בכלל גם לא עד יום העצמאות, אולי לפני יום העצמאות, אולי אולי אולי. מרוב חירום זה לא קורה. אז אחד, אנחנו רואים את אלמנט המהירות. שתיים. תפקידים. את מי רוצים לשים בממשלת חירום, כן? משבר שלא היה כדוגמתו. משבר בריאותי, משבר כלכלי, לא היה כדוגמתו מעולם בהיסטוריה של מדינת ישראל. את מי רוצים לשים בתפקידים שהם אחראים על הכוחות הכי הכי חשובים במשבר החירום? אז אנחנו רואים, ראש הממשלה בנימין נתניהו, הנאשם בפלילים, מתעקש להמשיך ולהשאיר את ליצמן בתפקידו. אותו שר בריאות כושל, שלא רק שהוא כושל ופירטנו את זה ארוכות באלף משדרים אחרות, אנחנו גם יודעים שהוא אפילו לא מציית להוראות משרדו שלו, אוקיי? והוא אפילו גרם להעצמת המשבר בהתנהלויות שלו האישיות. אז את ליצמן הם רוצים לשים במשרד הבריאות. במשרד לביטחון פנים, בראש המשרד לביטחון פנים, משבר חירום, כן? חירום, חירום, חירום. את מירי רגב, מירי רגב תעמוד בראש המשרד לביטחון פנים, מה? מה? זה נראה לכם חירום? אה, ואז שר אוצר, את מי הם רוצים לשים בשר האוצר? את ישראל כץ. כן, אותו אחד שהיה אחראי על משרד התחבורה משהו כמו, לא יודעת, עשר שנים, ושבגללו המדינה כולה היא פקק אחד גדול כשאנחנו לא נמצאים במשבר קורונה. הכישלון של התחבורה במדינת ישראל רשומים על שמו. אז אותו לשים במשרד האוצר, ואת מירי רגב בביטחון פנים, ואת ליצמן בבריאות העיקר חירום. העיקר חירום. בעת חירום, הולכים ומרימים את האנשים ושמים בתפקידים את האנשים הכי טובים שאפשר, גם אם זה אומר להביא שרים מקצועיים. הולכים ומביאים את האנשים הכי מקצוענים כדי לטפל במשבר חירום. אמרתם חירום, אז הנה, ראיתם כמה חירום. ואז הם רוצים להקים ממשלה של 34 שרים, שכבר נאמר עליה שהיא ממשלת שיתוק, ממשלת בזבוז. כספים, ממשלה שתחבל אחד לשני, כל אחד במשרד יחבל לשני, זאת אומרת הם אפילו לא יוכלו לעבוד, אבל העיקר קוראים לזה חירום. ויותר מהכל, כשאתם שואלים את עצמכם, ממשלת חירום קורונה, משבר בריאותי, משבר כלכלי, על מה הם דנים שם בחדרי המסע ומתן הקואליציוני? על מה הם דנים? אז הנה, אנחנו רואים על מה הם דנים. הם דנים על סיפוח. הם דנים על הריבונות של ישראל בשטחי יהודה ושומרון, כן או לא, מתי הזמן, טראמפ הוא עכשיו הנשיא, לא הוא יהיה אחר כך. זה חירום קורונה? זה ממשלת משבר חירום קורונה? כשדוחפים בדלת האחורית בכלל נושאים מדיניים? אה, רגע, יש עוד נושא, סליחה, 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 בואו לא נשכח. חירום, חירום, משבר כלכלי, משבר בריאותי. אז על מה דנים? על מה דנים? על שני מעונות, על בלפור א' ועל בלפור ב', שיהיה גם לממלא מקום ראש הממשלה מעון רשמי, whatever, bullshit כלשהו. הנקודה היא שזורים ממש... זורים חול בעיני הציבור, מקשקשים בסיסמאות ריקות, חלולות, ובתכלס עושים פוליטיקה שקרנית מהסוג הכי נחות והכי בזוי שהיה כאן. חוגגים על המשבר הזה, הפוליטיקאים, כל אחד מהסיבות שלו ומהאינטרסים שלו. אין שום... שום, בכל המסע ומתן הקואליציוני הזה, שום התנהלות שמעידה שמשהו פה הוא באמת חירום מבחינתם. אנחנו רק רואים איך משתמשים בסיסמאות האלה, כל אחד כדי לעגן לעצמו את האינטרסים שלו, כשאני מזכירה, האינטרס של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ראש ממשלת מעבר עדיין, עד שהוא זה וזה, הנאשם בפלילים, האינטרס שלו הוא אחד ויחיד, והוא השולט תמיד בכל מהלך שהוא עושה, וזה להינצל ממשפט ומכלא. ולכן לכן הוא משתמש בחירום קורונה, אבל מה שמדהים זה שגנץ ואשכנזי וחברי הכנסת של כחול לבן לא רק נופלים למלכודת אלא גם הולכים אחרי זה לאולפנים ומתראיינים ומהדהדים את השקר בולשיט הזה שהרבה מאוד אנשים רואים, אז אנחנו רואים את זה, זה שקוף, אוקיי? לא ממשלת חירום, ממשלת חילוץ, חילוץ נתניהו ממצב החירום האישי שלו. זה היה שקר אחד, אבל השקר הזה, זה השקר השני בגודלו שמתרוצץ כרגע, כי השקר הראשון שמתרוצץ, השקר הראשון בגודלו שמתרוצץ כרגע, זה שומרים על הדמוקרטיה. כן, אז בואו נראה. אחרי שבני גנץ ביצע את ההונאה הגדולה ביותר בהיסטוריה של הפוליטיקה הישראלית, ואני לא אתפלא אם איזשהו חוקר דמוקרטיות ילך וימצא שזאת גם ההנאה, ההונאה, לא הנאה, אין שום הנאה בזה, ההונאה. הכי גדולה בהיסטוריה של כל דמוקרטיה סבירה ומעלה אי פעם, כן, שהאג'נדה הראשית, אתה מתהפך על ההבטחת בחירות המרכזית, על ה-DNA של המפלגה שלך אתה מתהפך, אז אחרי כל זה, אנחנו שומעים את בני גנץ כל הזמן אומר, וגם בפוסטים שהוא כותב, מהלב שלו אליכם, שומרים על הדמוקרטיה, אנחנו נעמוד על משמר הדמוקרטיה, נשמור על החוק, רץ ביומיים האחרונים איזושהי הודעת וואטסאפ שהגיעה לחברי הכנסת של אה, אה, כחול לבן, של חוסן, ששם יש כמה עקרונות, קווים אדומים לשמירה על הדמוקרטיה בהסכם, ומיכאל ביטון הלך והוציא הודעה קולית, ואפילו אפשר להפיץ את זה, ושם הוא מסביר איך נלחמים ושומרים על הדמוקרטיה, טוב יאללה, בואו נבחון איך שומרים על הדמוקרטיה. אז א', קודם כל נבחן את המעשה שעשה בני גנץ. ההתהפכות של בני גנץ וגבי אשכנזי, זה ביחד הולך, כן? כשלא ברור מי השף ומי הסושף. אז ההתהפכות של בני גנץ וחבריו, לפני שבוע ויומיים, רגע שלדעתי לא יישכח בפוליטיקה הישראלית אצל אף אחד מאיתנו, ההתהפכות הזאת במעשה הזה נעשה נזק עצום, דרמטי, שקשה לכמת אותו לדמוקרטיה הישראלית, בעצם המעשה הזה. וזה בשלושה דברים. אחד, הכשרה של נאשם בפלילים ומתן לגיטימציה שיכהן כראש ממשלה. העובדה שבני גנץ וחבריו זוחלים לביבי נותנת לגיטימציה לנאשם בפלילים להיות, לעמוד בראש מדינה. מה שהם לא הייתם נותנים לאף אחד שהוא נאשם בפלילים להיות מנהל, להיות מורה, להיות אפילו, לא יודעת מה, המוסכניק שלכם, אוקיי? אז בראש מדינה מבחינת בני גנץ הוא יכול לעמוד. וכבר אמרנו, תירוץ חירום קורונה זה בולשיט, פירקנו את זה בחלק הקודם. אז אחד, ההכשרה של זה, שתיים, דרדור ערכי עמוק של המדינה הזאת. לא נוכל להסתכל על הילדים שלנו בעיניים ולהגיד להם אסור לגנוב ואסור לרמות ואסור לשקר וצריך להיות ישרים, כאשר בראש המדינה עומד אחד כזה שיש נגדו כתבי אישום על שוחד מרמה והפרת אמונים, אוקיי? אבל אני רוצה לדבר איתכם על משהו שמעט מאוד מדובר, ואם אתם שואלים אותי, זה הנזק? הכי חמור שעשה בני גנץ יחד עם חבריו לדמוקרטיה הישראלית וזה הונאת הבחירות. העובדה שבני גנץ הלך והפר את ההבטחה הכי מרכזית שלו, שהוא הפך את ה-DNA של המפלגה שלו, שהוא לקח לא רק את הקולות של אלה שהצביעו לא ישירות לכחול לבן, אלא בעצם של כל אלה שהמליצו עליו, אצל הנשיא, כל 61 הידיים, שבעצם זה מייצג את רוב ישראל. העובדה שבני גנץ פעל ב-180 מעלות הפוך למה שאמר רוב הציבור ששלח אותו לשם, היא הנזק הכי חמור לדמוקרטיה, כי מה זה בעצם, איזה מסר זה משדר לציבור, שאי אפשר להאמין למול, למילה של פוליטיקאי. וזה אומר שהרבה מאוד אנשים, בפעם הבאה שיהיו בחירות, הם יישארו בבית. כי ריסקו להם לא רק את התקווה, אלא ריסקו להם את האמון במשחק הדמוקרטי. ואין דבר בדמוקרטיה שהוא יותר חשוב מ... אמון הציבור, זה הבסיס של כל השיטה הזאת. בדיקטטורה, מה שצריך זה משטרה וצבא והפעלת כוח כדי להשליט צייתנות על אנשים. בדמוקרטיה צריך אמון בכל המערכות. ואם... אין אמון במילה של פוליטיקאי שרץ בבחירות, אז בפעם הבאה הרבה מאוד אנשים יישארו בבית, וכאשר אנחנו נבוא ונגיד להם, לא, תקומו, תצאו להצביע, צריך להשפיע, איך אתם רוצים להשפיע, אם לא תצאו להצביע, הם יסתכלו עלינו ויגידו לנו, בשביל מה? בשביל מה להתאמץ? בשביל מה להצביע? אז אתה, בני גנץ, לא רק ששברת את הלב בזה שאתה ניפצת להמון אנשים את התקווה שיהיה כאן שינוי, ולא רק שאתה שברת כאן את הלב להרבה מאוד אנשים בזה שאתה הבטחת להוציא את נתניהו מבלפור ולא להצטרף אליו ולא להכשיר שחיתות, אתה ריסקת את האמון של הציבור, של רוב הציבור בישראל, במשחק הפוליטי. וזה הרס של דמוקרטיה, וזה נזק שאין לי מושג אם ומתי ואיך יהיה אפשר בכלל לתקן. זה, את זה, את הנקודה הזאתי, אנחנו צריכים להפנים ולהעביר לכל חברי הכנסת של כחול לבן שעוד... הם בהלם הזה שעשו להם את הפזצת, גם להם עשו פזצת, מה אתם חושבים, וגם אותם הפכו ב-180 מעלות, להם צריך להסביר שבזחילה שלהם לממשלת ביבי, ואם הם ייכנעו וייכנסו תחת ההסכמים האלה, הם חלק מהדבר הזה. הם חלק מהכשרת השחיתות, הם חלק מהכשרה של נאשם בפלילים כראש ממשלה, הם חלק מהדרדור של הערכים ושל המוסר של המדינה הזאת, והם חלק מ... ניפוץ וריסוק האמון הציבורי במשחק הדמוקרטי, בפוליטיקאים, בבחירות, בכל המנגנון הזה. זה, זה שלכם, זה עליכם, זה אחריותכם. עכשיו, הנזק לדמוקרטיה... במעשה שנעשה לפני שבוע ויומיים זה רק ההתחלה. כי תחת, אנחנו שומרים על הדמוקרטיה, אנחנו שומרים על שלטון החוק, הם דוהרים להסכם קואליציוני שהפרטים שאנחנו שומעים על ההסכם הזה אלה פרטים מסמרי שיער. וכל אחד מהסעיפים שאני הולכת למנות בעוד רגע, כל אחד זה עוד פיגוע בדמוקרטיה. כל אחד מהם. נתחיל. תפקיד יושב ראש הכנסת, ווואו, כמה uh, תירוצים שמעתי ממיכאל ביטון על uh, שכן חייבים את אדלשטיין כי יריב לוין יותר גרוע. אנחנו יודעים שיריב לוין יותר גרוע. ברור שיריב לוין יותר גרוע. יריב לוין גם קרא להפר צו של בית משפט, וגם באופן כללי הוא היה מאוד מאוד שמח להחריב את בית המשפט ולייצר כאן דיקטטורה, הוא מבחינתו כבר לעשות את זה לפני חמש שנים, אוקיי? אנחנו יודעים. אז מה זה אומר? יש רק יריב לוין ורק אדלשטיין שהפר צו בית משפט, ולכן לא יכול לעמוד בראשו. רשות מחוקקת כי מה שזה אומר זה שאין שום הערכה לרשות השופטת ושום הערכה למוסדות הדמוקרטיים אז אנחנו רואים איך במשא ומתן כחול לבן מתקפלים ומתרצים ומתכופפים סביב סיפור יושב ראש הכנסת מה בליכוד לא, לא נשארו אה, חברי כנסת אה, רבע סבירים אה, שהם דמוקרטיים שהם לא קראו להפר אה, צו בית משפט שהם לא קוראים לרסק את הרשות המש... אה, אה, השופטת מה אין איזה רבע חג דמוקרטי בליכוד עוד לא ניתן למצוא. אז סעיף אחד, הסעיף של היושב ראש. הלאה, הסעיף השני, אנחנו שומעים על מעורבות של נתניהו. אני מזכירה, נתניהו נאשם בפלילים. הוא עומד למשפט שאמור להיפתח תכף, וכבר היה אמור להיפתח אם לא היו עושים לנו כאן איזשהו כיפה אדומה על מערכת המשפט. נאשם בפלילים בשוחד, מרמה והפרת אמונים, שבמשא ומתן איתו מדברים על כך שתהיה לו זכות וטו על מינוי מפכ"ל. על מינוי פרקליט המדינה, על מינוי היועץ המשפטי לממשלה ו... על מינויי שופטים. חמישה שופטים אמורים להתחלף במהלך הקדנציה הקרובה של הממשלת חירום וואטאבר, הדבר הזה שהם מקימים עכשיו. חמישה שופטים. השופטים האלה הרי יחכו בקצה לנתניהו. הרי עצם זה שנתניהו בכלל מעורב בסיפור דיונים של הרכב ועדת השופטים ויכולת לשלוט בשופטים, זה אומר שיש שלושות של איום. על שופטי המחוזי שדנים בעניינו במשפט שתכף אמור להתחיל ויותר מזה, יש בזה בעצם, הרי הדיון, המשפט הזה יימשך יש שלושה תיקים, יש שלוש מאות שלושים ושלושה עדים, יש טטטטטה, הדבר הזה ייקח שנתיים, שלוש, ארבע, מי יודע ועד שוועד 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 שו, עד שו עד ש, והוא נניח והוא יורשע אז זכות הערעור ובינתיים נתניהו יחליף לעצמו שופטים בעליון חמישה והוא רוצה לשלוט בוועדה הזאת. עכשיו עצם העובדה שכחול לבן בכלל מנהלים דיון על זה, מנהלים דיון עם נאשם על מינוי שופטים, על מינוי מפכ"ל, על מינוי פרקליט מדינה, על מינוי יועץ משפטי לממשלה עם הטלות וטו כאלה או אחרות, עצם העובדה שנותנים לנאשם בפלילים לגעת עם מקל של שני קילומטר בדבר הזה, זה כבר שחיתות. בני גנץ. שחיתות שלך. שחיתות שלך, גבי אשכנזי. שחיתות שלכם, חברי כנסת של כחול לבן, חוסן לישראל, איך שאתם קוראים לעצמכם. זה שחיתות שלכם. ואם אתם תיתנו יד להסכם שיש בו איזשהו סעיף, שמקנה לנתניהו איזשהו וטו, איזשהו מנגנון, איזשהו משהו שנוגע באחד מהמינויים האלה, תדעו שהשחיתות... פגעה ונגעה והפכה להיות חלק מכם. כבר אתם לא תוכלו לספר לעצמכם סיפורים קורונה וחירום. אין, חירום וקורונה לא מצדיק השחתה של העמוד המוסרי שלכם. מי שמנהל משא ומתן עם נאשם בפלילים על מינויים שקשור... שקשורים למערכת החוק והאכיפה והמשפט, הוא מושחת. וכן, כשמנהלים משא ומתן עם אדם מושחת, אופס, מה קורה? קורה שזה משחית. זה מה שקורה, הפתעה גדולה. אז בהסכם המסתמן, כל סעיף המינויים הוא השחתה, אבל לא רק זה. הרי איך הם רוצים, תראו, תראו את ה... זה פשוט לא יאומן, את, את התחכום, שאיך מוכרים לנו כאן את אח, אחד המהלכים הכי נכלוליים שיש בהסכם הזה, ומנסים למכור לנו אותו כאילו זה אחלה מהלך. הם רוצים להעביר חוק, כן? לא רק שהם לא מריצים את החוק שהבטיחו להריץ, שנאשם בפלילים בעתיד לא יוכל לקבל מנדט להרכבת ממשלה, לא רק שהם לא עושים את זה, בני גנץ וחבריו, הם רוצים... לבקשת נתניהו כמובן, להריץ חוק שאומר שממלא מקום ראש הממשלה גם יוכל להיות נאשם בפלילים. שזה הדבר הזה יתאפשר, ושהלכת פנחסי דרעי לא בחול עליו. עכשיו תשימו לב כמה טריקי הדבר הזה. אחד. קודם כל זה כן נוגס בהלכת פנחסי דרעי למרות שעוד צועקים לנו זה לא, זה לא, זה לא, זה יהיה תפקיד לא מיניסטריאלי, כן מיניסטריאלי, הוא יהיה רק כזה, הוא יהיה רק כזה בולשיט. זה נוגס בכלל שאמר ששר לא יכול להיות עם כתב אישום ושאם הוא מקבל כתב אישום הוא מיד עוזב את תפקידו. אחד זה נוגס בזה, שתיים זה בעצם נותן הכשר לשחיתות. זה חוק שהוא אנטי דמוקרטי זה חוק שהוא מגביר שחיתות בעצם כחול לבן רצו על טיקט של אנטי שחיתות ולא ארדואן וכל הדברים האלה ובסוף הם מנהלים מסע ומתן קואליציוני כאשר אחד הסעיפים הוא שיהיה חוק שמגביר שחיתות שלטונית מה? מה יותר מזה? ואז הם מוכרים לנו את זה כאילו, זה המנגנון שיבטיח שתהיה רוטציה. בגלל שיהיה את המנגנון הזה, אנחנו בטוחים שתהיה רוטציה. אהה, אחד, אתם כאלה פתאים שזה לא להאמין, כי, כי הרי רוב הסיכויים שנתניהו יעשה... כל מה שהוא יכול, כדי שהרוטציה לא תקרה ולא תגיע, והוא ידאג שאתם תפוצצו או שמשהו יתפוצץ, הוא יפיל עליכם את האשמה, ואתם תהיו כבר מרוסקים פוליטית כי אף אחד כבר לא מאמין לכם לכלום, ואז הוא ילך לבחירות, ואכן הוא ינצח עם, עם רוב של יותר מ-61, כי, כי תראו איך אתם נראים. אז זאת אומרת, אבל הוא משתמש בזה. כדי להגן לעצמו עוד חלופה, ואתם מספרים לנו, אה, זה המנגנון שיבטיח רוטציה, הגברת שחיתות. וואו, מה אני אגיד לכם? אחלה סייל עשיתם פה, אחלה מכירה. אוויר לנשימה. והדבר הנוסף, הבלתי נתפס, שנידון בהסכם הקואליציוני כעת, שהוא עוד אחד מהנזקים הדרמטיים לדמוקרטיה, שאנחנו רואים מתרחש ונרקם לנגד עינינו, זה מתווה הנשיאות.

חדש, ואנחנו לא שמענו הכחשות מיוחדות מכיוון כחול לבן, כן? אני תכף אספר לכם. אז מתברר, וזה כבר יצא בכל מיני דרכים בשבועות האחרונים שנתניהו, הרי נתניהו, אני מזכירה, נתניהו, כל מה שהוא עושה, זה לשבת ולתרחש את כל התרחישים האפשריים ואת כל התסריטים האפשריים, איך הוא נמלט ממשפט ומכלא. אז הוא אומר, אני אנסה ככה, אם אני ניתקע פה, אני אעשה את זה, אם לא זה, אז זה, אם לא זה, אז זה. ככה הוא יושב ובונה לעצמו את כל התרחישים, את כל האפשרויות ושנים קדימה, ככה הוא עובד, אוקיי? עכשיו, נתניהו, אחת מדרכי הפעולה שלו, אחת מדרכי ההימלטות שלו, זה להגיע לנשיאות. וגם את זה, אגב, הם עוד ימכרו לנו, כי איך יכולנו להבטיח שתהיה רוטציה? היינו חייבים להסכים שנתניהו יהיה נשיא. עכשיו תשאלו את עצמכם מה כזה כיף בלהיות נשיא, חוץ מזה שכיף להיות נשיא, אז יש אפשרות, אגב היא לא סגורה הרמטית בחוק, אבל אל תדאגו, אם נתניהו ילך על המסלול הזה, אז הוא ידאג לארגן את זה הרמטית בחוק, יש אפשרות שנתניהו מבחינת ההליכים הפלילים, הם יושעו. זאת אומרת, השעון של ההליכים הפלילים ייעצר אם הוא יהפוך לנשיא. כן, יש אפשרות כזאת, ובעצם באותו רגע הנשיאות תהפוך לעיר מקלט לעבריין נמלט. כן? עיר מקלט לעבריין, זה מה שיהיה מהנשיאות. אבל רגע, זאת רק ההתחלה. מפני שאם אתם חושבים שנתניהו יעצור בזה, אז אתם uh, תמימים, או הגעתם רק אתמול. מפני שאנחנו כבר ראינו שנתניהו לא יהיה מוכן לשחרר שליטה. מה נראה לכם, שנתניהו ילך ויישב כבובה בבית הנשיא? לא, הוא ישאיר בובה. במעון ראש הממשלה ויהפוך לנשיא שולט, כמו שעשו אחרים במשטרים פופוליסטיים אחרים שנמצאים בעולם בימינו אנו. התהליכים קורים לנגד עינינו, זה כאן, יש כתוביות, יש שפת הסימנים, הכל מתורגם לנו. זה רק הפוליטיקאים הבוגדניים והזוחלים וחסרי החוליות ועמוד השדרה שלא קולטים את זה. רוב הציבור דווקא קולט את זה מצוין, ורוב הציבור דווקא לא מוכן לקבל את זה. אז כן, אז אנחנו ראינו כאן שההסכם שיה... שמנהלים, ההסכם הקואליציוני שהם מנהלים, לא רק שהוא לא... שומר על הדמוקרטיה, הוא מדרדר את הדמוקרטיה, ולמעשה ההסכם הקואליציוני של בני גנץ עם נתניהו, המתגבש כרגע לפי כל מה שאנחנו רואים, הוא מחריף את הסכנה, והוא מדרדר את הדמוקרטיה עוד למטה לתהום. וכשמספרים לנו, אבל יהיה לנו את תיק המשפטים, יהיה לנו את שר המשפטים, בולשיט, הרי מול שר המשפטים, הליכוד הולך לדחוף סגן שר משפטים ולדחוף מנגנון של וטו על וטו על וטו על וטו. ממשלת שיתוק במקרה הטוב, שלא תוכל לזוז ולכן היא תתפרק תוך שנה, שנה וחצי ואז ביבי דוהר לבחירות בלי שום אלטרנטיבה כנגדו. או לחילופין, שכל המבנה המטורלל הזה, איכשהו יחזיק מעמד ובינתיים אזרחי ישראל יתרסקו כלכלית ובריאותית תחת... ממשלת השיתוק, הבזבזנית והמושחתת. כן, בשביל זה היו כאן בחירות, בשביל זה היו כאן שלוש מערכות בחירות, כדי להגיע בדיוק לרגע הזה. עכשיו, כל מה שצעקתי עד עכשיו, וסליחה, אני לא צועקת עליכם, אני צועקת אתם יודעים על מי, כל מה שצעקתי עד עכשיו, שהוא קטסטרופלי באמת בכל רמה, בכל רמה, אה, אוקיי, הרחבנו, את כל זה, עוד אפשר לעצור. את כל הדבר הזה, יש עוד מה לעשות איתו. יש עדיין, עוד לא מאוחר כדי לתקן. והחלק הזה של המבזק, אני מפנה לכל האנשים שמכירים חברי כנסת של כחול לבן, אנשי גנץ למיניהם. ש שמכירים את הסביבות שלהם, תעבירו להם את החלק הזה, תעבירו לכל האזרחים את החלק הזה, שהם ילחצו עליהם. כי חברי הכנסת של כחול לבן צריכים להבין: אחד, הם לא חייבים לקחת חלק במסע הכניעה וההשחתה וריסוק הדמוקרטיה שמוביל כרגע בני גנץ יחד עם אשכנזי. אתם לא חייבים להיכנע לזה. ואם עשו לכם את ההיפוך הזה לפני שבוע ויומיים, ביום חמישי, האיום והנורא הזה, אם עשו לכם היפוך, פוך, שלא הבנתם מאיפה זה מגיע ומכרו לכם שאין ברירה, אין ברירה, זה או בחירות רביעיות או להיכנס תחתיו שזה שקר ובמבזק הקודם הוכחתי את זה וכולם כבר יודעים את זה שהיו עוד אופציות אז נגיד שהתבלבלתם, אוקיי, אז עכשיו זה כבר לא מהר והם יביאו לכם את ההסכם, אתם לא רק יכולים, חובתכם חובתכם כאנשים שנבחרו לכנסת ונשבעו אמונים לדמוקרטיה הישראלית ולציבור הישראלי, חובתכם לעצור, חובתכם לקרוע את ההסכם הזה, חובתכם לעבור סעיף, סעיף סעיף, ואם אתם רואים שיש סעיפים שהם אנטי דמוקרטיים, סעיפים שהם מגבירי שחיתות, אתם לא צריכים לקחת בזה חלק. ולא תוכלו לרחוץ בשום ניקיון כפיים שלא הייתה ברירה, כי יש ברירה, והרי היא מוגשת לפניכם בזמן הווה, בזמן אמת. כרגע, בני גנץ הוא יושב ראש הכנסת. איזשהו תעלול מטורלל. כך יצא שהוא יושב ראש הכנסת. כרגע יש לכם שליטה בכנסת. אתם יכולים להמשיך להחזיק את השליטה הזאת. אתם, הרי האיום של בחירות רביעיות זה איום בולשיט, כי אף אחד לא ילך עכשיו לבחירות רביעיות. זה לא על הפרק, זה לא יקרה. אנחנו באמצע משבר קורונה, אנחנו באמצע משבר בריאותי, כלכלי, אין שום בחירות כרגע. והבחירות שיהיו בעוד כמה זמן, וואל, well, גם ככה נתניהו כנראה יביא אותן. איני anyway, ווי, anyway, ולכן תצאו מהסרט של תכף בחירות. אתם עכשיו מחזיקים באחד ממאחזי הדמוקרטיה האחרונים שנשארו כאן, וזה נקרא הכנסת, וזה כלי פיקוח על הממשלה. אז אם אתם כל כך דואגים למשבר הקורונה ולמשבר הכלכלי, תתחילו להפעיל את הכנסת כגוף מפקח, כגוף שיושב, תיתנו לנתניהו לנהל את המשבר, הוא התחיל. הוא הביא אותנו עד הלום, הוא היה שר הבריאות רוב העשור האחרון, הוא מינה את שר הבריאות האחרון הכושל, הוא מתעקש להשאיר אותו, הוא רוצה לשים את כל חדלי האישים האלה בפוזיציות הכי חשובות והכי קריטיות במשבר חירום. תנו לו להסתבך עם זה, תנו לו לנהל את זה. הנוכחות שלכם בממשלה לא תועיל בשום דבר, כבר אמרנו, זאת ממשלת שיתוק שלא תצליח לעשות שום דבר עם חדלי אישים בתפקידי מפתח, ולכן, שבו אתם בכנסת, תפקחו. ובמקביל תעבירו את החוק שאומר שנאשם בפלילים לא יכול לקבל מנדט להרכבת הממשלה בעתיד. החל מהבחירות הבאות. מה שזה אומר זה שנתניהו יצא מהמשחק בעתיד, והחל מאותו רגע החשק שלו לרוץ לבחירות יתאדה. למעשה הקלף שנמצא בידיכם של חוק הנאשם. אוקיי? Okay? הוא קלף שדוחה בחירות. אז אם אתם תשתמשו בו, לא יהיו בחירות רביעיות מיד ובקרוב, נתניהו ידחה את הקץ הזה, אוקיי? Okay? ומה שזה עוד יעשה זה, זה ורק זה יקדם את האפשרות לממשלת אחדות אמיתית עם הליכוד ובלי נתניהו. זה. ורק זה יגרום לכל השקרים להתפוגג, זה ורק זה יביא להצלת המדינה מהסכם אנטי דמוקרטי, מגביר שחיתות, שמדרדר אותנו מטה עוד ועוד, יחד עם אלה שהיו אמורים להיות התקווה לשינוי ולהצלה. אז אתם יכולים עדיין, אחרי כל מה שקרה, גם ברגע זה, גם ביום זה, אתם עדיין יכולים להציל את היום ולהציל את המדינה ולהשתמם יש בקלף שנותר לכם, שליטה בכנסת, חקיקה, פיקוח על הממשלה שתטפל כמו שצריך בקורונה, גם כלכלית, גם בריאותית, שבו עליהם ותעבירו את החוק שאומר שנאשם בפלילים לא יכול להיות לקבל מנדט להרכבת ממשלה. מאותו רגע תראו איך הכל משתנה כאן, תראו פתאום איך ה... השיח משתנה, תראו פתאום את הליכודניקים מתחילים לדבר איתכם ולזחול אליכם, ותראו פתאום כמה זה אחרת כשאתם מחזיקים את הקלפים ביד ואתם משתמשים בהם בשכל והכוח נמצא אצלכם. כן, הכוח נמצא אצלכם. זהו. לא, זה לא להאמין. אני עכשיו מגלישה עוד דקה כדי שכולנו ביחד נתפוס את הראש ונשתגע ביחד. זה פשוט לא היה, פשוט לא, לא להאמין, לא להאמין. ועוד מילה, הגנצים למיניהם משלים את עצמם, הם חושבים, הראו להם איזשהו סקר שקר כלשהו, כאילו רוב הבוחרים שלהם תומכים בכניסה שלהם לממשלת אחדות. למה זה סקר שקר כלשהו? השאלות שם היו מוטות, בשאלות שם לא הסבירו לאנשים מה המשמעות של זה. אם הבוחרים, אם כל השישים, שעומדים מאחורי כל השישים ואחת ידיים שהלכו לעצ... להמליץ לנשיא על גנץ, אם כל כל הציבור הזה היה יודע שהולכים למכור אותו בעבור הסכם שהוא לא חירומי, שהוא אה, לא יפתור שום משברים בשום דרך כי שמים חדלי אישים בתפקידי מפתח, אם הם היו יודעים שהולכים להמשיך לרסק את הדמוקרטיה, שאם הם היו יודעים שהולכים להמשיך לרסק את סולם הערכים, אם הם היו יודעים שממוטטים כאן את היסודות של היסודות של המדינה אף אחד לא היה תומך בזה, אולי שני אנשים וגם הם כנראה התבלבלו. אז אנשי גנץ וחכי כחול לבן למיניכם, אל תקשיבו לשקרים, אתם יודעים את האמת, אתם יודעים שהציבור שלכם באבל. אבל לא באבל סתם, באבל כמו שלא ראיתי כזה, אבל אנשים שלא נמצאים ברשתות החברתיות מתקשרים אליי, בוכים לי בטלפון, אוקיי? אנשים בגילאים מבוגרים, אנשים שלא חיים את העולם הזה, בוכים בטלפון על ניפוץ וריסוק התקווה. אז עדיין לא מאוחר, ואתם עדיין יכולים לתקן, וזה עליכם. זה עליכם. זהו. עד כאן, מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אני רוצה להודות מעומק הלב למאות התומכים המדהימים בקמפיין מימון ההמונים שלי, בזכותכם ובחסותכם ובגללכם, ואיזה מזל שאתם קיימים, כי אני יכולה לפתוח את החצובה הזאת כל שבוע, ואם צריך גם יותר, ולהעביר את המבזקים האלה ולהמשיך להילחם עבורכם יום-יום, שעה-שעה, ולהביא אמת, להביא אמת עובדתית לפנים, בזמן שכלי התקשורת, כרגיל, בתוך סבכי הספינים, כאן אתם תמיד תקבלו אמת, וגם בזמנים שבהם המבזקים האלה בין לבין, תאמינו לי, אני עובדת מאוד קשה עבורכם. גם כשאתם לא רואים אותי בחוץ ברשתות, תדעו לכם שיש מי שעובד עבורכם גם בשקט, גם מאחורי הקלעים. זהו. תהיו בריאים, תשמרו על עצמכם, תשימו מסכות וכפפות ותישארו בבית ותעשו את כל מה שצריך כדי שנעבור את הדבר הזה כמה שיותר מהר, וכמה שיותר בריא, וכמה שיותר שלב ושפוי. ואל תתייאשו, אל תפסיקו להילחם, אל תורידו את הראש, תמשיכו עם הראש גבוה וזקוף וחזק, כי אין לנו ברירה אלא לנצח. שיהיה שבוע טוב להתראות.